שלום לצופים היקרים, כאן באולפן חיליק סיון, מארח את זהבה ברכה, מייסדת קבוצת המשמרים, או בשמה המלא של הקבוצה, משמרים את השפה העיראקית, וזהבה היא גם מחברת הספר המצליח הבבלים החדשים, שהייתה לי זכות לערוך. שלום לך, זהבה ברכה. שלום, שלום. או בשמך השני, המודירה. המודירה. מנהיגת הבבלים החדשים. ספרי לי איך הכל התחיל. הכל התחיל לפני כ-12 שנה. אוקיי. כשקיבלתי את הפלטפורמה הנפלאה של מרק צוקרברג, והחלטתי שאני רוצה להקשיב, לטעום, ללמוד את התרבות הבבלית היהודית שהגענו ממנה, משם. ופתחתי קבוצה, כדי שאוכל לשוחח עם בני המשפחה, חברים, וזיכרונות, וזהו. יש שם בעצם את הטעם שהיה לך בבית, אוקיי? בבית, בשכונה, בעיר. כן, לשמר את בבית, בשכונה ובעיר שבה נולדתי, אור יהודה. שם דיברנו כמעט כולנו בשפה אחת. את השפה הזאת אהבתי, סליחה. זה התחיל עם שימור השפה, והתרחב לתרבות בכלל, התרחב זה מיד שימור השפה, ומיד התרחב לתרבות, מוזיקה, אוכל, קולינריה, הכל. זה התרחב לכל המקומות האפשריים. כמה חברים היו בתנועה של הקבוצה? ביום הראשון היו 10, שבוע אחרי היו 400, ותוך כשנה, שנתיים, היו 20,000 חברים, שהיה להם צמא עצום לשמוע את השפה הזאת. גם להם, אגב, זה נתן פלטפורמה, כי הסתירו את היותם עיראקים, ופתאום כולם רוצים להיות שם. מבינים מה קרה? איזה קסם קרה שם? לדעתי, הקבוצה נתנה להם לגיטימציה, לספר את הסיפור, להנציח את הסיפור שלהם. כל חבר רצה לספר עוד ועוד ועוד, מה הוא שמע אצל סבתא, מה הוא אכל שם, מה סיפרו לו הוריו. בקיצור, צמא עצום. כולם גדלו בערוגות בבליות עיראקיות, והקבוצה נתנה להם בעצם את הזכות להתקבץ יחד, לגמרי. ולהשיב את כל הארומה הזאת שהייתה להם בבית. לגמרי, נכון? גם אלה שגדלו בערוגות, לא בבליות מלאות, כי הרבה מכולנו בעצם, סוג של קיבוץ גלויות, ניסו לנשים או גברים שלא מהקהילה שלהם. אז הערוגות היו גם לא בבליות מלאות. כן, אבל היה שם איזה טעם מיוחד שהתחבר. לגמרי. כמה חברים כוללת הקבוצה היום? היום מעל 90,000 חברים. וואו, זה מרשים. אז את דוהרת לאזור ה-100,000? לגמרי. איך הצלחת לגייס מספר כזה עצום תחת הפלטפורמה שלך? האמת, אני רוצה להגיד תודה לכל אחד ואחת שהגיעו לקבוצה. עשיתי מאמצים רבים, התראיינתי לעיתונות, לטלוויזיה, רדיו, אבל אנשים באו כי מפה לאוזן הבינו שיש שם בית, יש בית לכולנו, וזה הבית הזה, הבבלי. ואיזה אינטראקציות יש עדיין בקבוצה? קודם כל, יש אינטראקציות עם העולם בחוץ, לפני שאת הולכת לעולם, בואי דברי כאן, מה קורה כאן? כאן, נוצרו חברויות, נוצרו זוגות, אפילו נישאו במשמרים, אנחנו דואגים האחד לשני, מספרים האחד על השני, יש קרבה של אנשים שאפילו לא נפגשו מעולם, יש קרבה, שיח, דבק, אני קוראת לזה דבק, לגמרי דבק. שמחזיר את כולם הביתה, מה שנקרא, נכון? ממש, אתמול פגשתי, הייתי בהרצאה, הרציתי בצהלה, לנשים פורצות דרך, והייתה שם מרצה מקסימה, שסיפרה על הבעל האוסטרלי שלה, לשעבר הגרוש שלה, והיום היא מחפשת זוגיות. אז היא אמרה, אני רוצה לחזור הביתה, אני רוצה להינשא, רק לבבלי. מה זאת אומרת? אני רוצה הביתה, ממש במילים האלה, הביתה, אני רוצה הביתה. אותי זה הרשים מאוד. מרתק.
ספרי על פעילויות מיוחדות שהקבוצה עושה. אז פעילויות משותפות. לגמרי. קודם כל טיולים ברחבי הארץ, ותמיד יש איזשהו אלמנט שקשור לקהילה שלנו. מוביל את הטיולים אברהם רחמים ביד רמה, שאני רוצה להודות לו. יש תיאטרון שאברהם גם כתב 3 הצגות, יחד עם יפה בן מאיר ומשחקים. יש אירועים, לא מעט אירועים בחלי תרבות. אני כבר רוצה לספר שב-27 במאי יהיה אירוע השקה מבבל באהבה ברמת גן, תודה לקרמל שמה, ובכפר סבא ב4 במאי, תודה לך רפי סער. אז גם אירועים, גם טיולים, גם מפגשים קטנים, מפגשים גדולים יותר. בקיץ אנחנו נפגשים בפארקים, פיקניקים, משתדלים להיות יחד. הבנתי. כולנו מכירים את מרכז המורשת החשוב. מה מבדל את המשמרים ממרכז המורשת הזה? אז בוא נתחיל עם המספר 24/7. המשמרים נמצאים בכל רגע נתון, בכל מקום על הגלובוס, 24/7. זמינות מלאה אחת כלפי השני. זמינות מלאה. מרכז המורשת, מקום פיזי, שפותח את שעריו 5 או 4 ימים בשבוע, משעה עד שעה, וכאן יש זמינות של 24/7, וראינו את זה בעיקר בימי קורונה, שלא יכולנו להגיע להורים, לסבים, לסבתות, וראינו את הגדולה של הקבוצה, כי החברים, המבוגרים יותר, היה להם עם מי לדבר, הם לא היו בודדים. בוא נדבר בעצם על משהו יותר קונקרטי. 24/7, אוקיי, זמינות מלאה, אבל הערוץ שמאפשר לעשות את זה, הוא קודם כל אונליין. העובדה שכל אחד פתוח לכל אחד, בקבוצה, 24/7, כן? אבל דרך האונליין, דרך הפלטפורמה הטכנולוגית, נכון? כן. בארץ ובעולם. ובעולם כולו. אלה כל העוגנים שמבדלים, כמו שאני תופס את זה, את המשמרים מפעילות של מרכז חשוב, אבל פיזי. אני אגיד לך עוד משהו, במרכז הפיזי יש שם אלמנטים פיזיים שאנשים יכולים לראות, ובקבוצה זה מקור המידע הגדול בעולם לקהילת יהודי בבל. כל עניין או דבר שאתה תרצה, אתה רושם בשורת החיפוש, ואתה מוצא עשרות פתרונות, תשובות, גילויים חדשים, מה שאי אפשר לעשות. כל מידע שאני רוצה להשיג, כל מידע שאתה רוצה, או נגיד באופן הכי רחב ומיטבי. לגמרי, מה שאי אפשר לעשות את זה במרכז פיזי, אז אנחנו נותנים מענה לכולם בכל רגע נתון. בוא נחזור ונצא לעולם הגדול, בסדר? זאת אומרת, תני דוגמה של כמה קשרים או אינטראקציות של המשמרים כאן בישראל, עם מוקדים כאלה ואחרים בעולם. אז קודם כל אני אתחיל... תזכי מדינות, כמה מדינות בעצם פעילות בתוך החברים, מכמה מדינות חברים ב... הרבה, יש פילוח. מה, 3, 5, 10? לא, מה פתאום? כן, ילדים, כמה? זה מגיע כמעט ל100 מדינות, אפילו למאוריטניה, יש שם חבר אחד. אני רוצה להגיד לך, בנוגע לעולם, יש קודם כל, אנחנו המדור לחיפוש קרובים, כמו שאומרים, או מציאת קרובים. היו לנו מעט חברים שהעלו תמונה תמימה של הסבתא שלהם, ופתאום גברת באוסטרליה אומרת, רגע, זו הסבתא שלי גם. מסתבר שהם משפחה שלא ידעו אחת על קיומה של השנייה, במשך 60 שנה. והם נפגשו בארץ, וזה קרה לא מעט. ואת זה אי אפשר לעשות רק באונליין. בוא נעשה ניים דרופינג. יש לנו, מה, נגיד, לונדון, לוס אנג'לס, נורווגיה, ברזיל, סינגפור. אוי, לגמרי. איזה עוד שמות? הודו. וואו, המון. הולנד. כ100 מדינות. הולנד. הבנתי. באירופה יש מעט. לפני השיחה הזאת, שגם היה לך מפגש כזה בנורווגיה. נכון, היה לי מפגש בנורווגיה עם עיראקים, חלקם מוסלמים, חלקם יהודים, שהם חברים מאוד טובים, הזמינו אותנו לארוחות, צהריים, ערב, לילה, לא רצו להתנתק מאיתנו, וזה היה מפגש מרתק, כי אתה מבין את הגודל של הדבק הזה,
והמפגש הזה עלה כמובן בקבוצה, דיווחת עליו? בוודאי, צילמנו. עלה וחשפנו צילמנו, בפני היו כולם? איתי החברות שלי, יפה בסון ושרה חוגי, היינו בנורווגיה יחד. כן, בוודאי. אפילו הם קיבלו חולצות של המשמרים שהסתובבו איתם. סיפרתי גם על איזה אירוע נדיר שהובלת, כשהקבוצה עברה את רף ה-20,000 חברים, מה שמקנה לה בעצם את הזכות להיקרא עיר, יזמת מהלך של ברית ערים תאומות. אכן. ספרי, עם מי? כמה? קודם כל, כשהבנתי שאנחנו, אתה יודע, הדמיון, אנחנו עיר, מעל 20,000 איש, יצרתי קשר עם עיריית רמת גן, והם בידיים פתוחות לרווחה, ערכנו הסכם ברית ערים תאומות, באירוע... אם הייתי ראש עיר, הייתי חותם איתך מיד, זה מקורי, יצירתי. תודה לגמרי, אירוע, וכמובן בעיר שלי, אור יהודה, אז יש הסכם ברית ערים תאומות, הסיפור הזה הגיע לשולחנו של מרק צוקרברג, לצוקי, ואני קיבלתי מכתב, תודה על היוזמה, וגם קיבלתי ממנו מתנה. ועלה גם פוסט, נכון? ברור, באנגלית, את המכתב שלו אני העליתי, של יוזמה מבורכת, ואנחנו עד היום, זה קרה לפני בערך 10 שנים, עד היום אנחנו העיר הווירטואלית הראשונה בעולם כולו. והיום אתם בעצם עיר אחת גדולה, פי 5 כמעט. נכון, כמעט, כן. מדהים. בהחלט, כן. ואני יודע שגם הקמת עם השנים הוצאת ספרים, המשמרים. נכון. ספרי לנו. נכון. אני שיתפתי את החברים, וביקשתי מהם, למי שיש סיפור שהוא רוצה להנציח, ולכולם יש סיפורים, אז יש לא מעט חברי קבוצה, שכתבו את הסיפור שלהם, מכרו את הסיפורים דרך הקבוצה, הספרים הופצו דרך הקבוצה. כתבו סיפורים שהם ספרים. כתבו סיפורים והנציחו את הסיפור שלהם. בהוצאת המשמרים. שירה וסיפורת, בהחלט. וגם אני. וזה, זה קידם אותך לכתיבת הספר שלך. וגם אני, כתבתי את הספר. השתפי את כולם, הספר שלך נקרא הבבלים החדשים, שאני, הבייבי שלי. שמה הסיפור שלו בעצם? קודם כל זה ההמשך ישיר של הקבוצה. לספר את הסיפור שלנו. הסיפור מתחיל ב-2600 שנות גלות. מה עשינו בבבל, שזה התלמוד הבבלי. בהיותנו בבלי. יהודים שגלו. התלמוד הבבלי, ועוד ועוד. והגענו לעיראק. מה עשינו בעיראק? שר אוצר עיראקי. רק שהמשך של... המשך ישיר לגמרי. של בבל הקדומה. המשך ישיר לגמרי. הם, היהודים שם, ניהלו כמעט את כל מוסדות השלטון, כי סמכו עליהם. סמכו על היושרה ועל היושר שלהם. יש כמה דוגמאות של מנהיגים גדולים. כן, את ששון יחזקאל, שר האוצר העיראקי, ויש לא מעט סיפורים. והמשך ישיר מעיראק, אנחנו מגיעים לישראל. מה עשינו כאן? זאת תחנה שלישית. תחנה שלישית, מה עשינו כאן? זה הסיפור הרענן, הרנסנס. הרנסנס. כמו שקראת לזה כאן בספר. לגמרי הרנסנס, ואז אני מגלה, היום אני מגלה שכאילו זה אפס קצהו למי שהגעתי, שאנחנו נמצאים בכל מקום. של מפקד חיל האוויר, רבים לא ידעו שהוא מהמוצא הנכון. מהמוצא הבבלי. מוזיקה, סופרים, משוררים, אנשי עסקים, כלכלה, מדינה, ראשי ערים, לכל מקום. ואני זוכר בספר גם את הנציגה החשובה מהחלל, נכון? האסטרונאוטית, כן. נכון, יש לנו אסטרונאוטית. אוי, ג'סיקה מאייר. והכי מרגש אותי זה שהיא העלתה פוסט לפייסבוק, שהיא נמצאת בחלל, מעל בגדד, ואז היא אומרת, אני צופה על הבית ממנו באתי, שזה ממש ממש מרתק. ג'סיקה מאייר, אסטרונאוטית, בנאסא, בבלית שלנו. וזה לוקח אותי פרק ההמשך, פרויקט ההמשך שלך, כן, אחרי הספר הזה. בהחלט. את נמצאת עכשיו בעיצומו
של שלב התחקירים, נכון? של הספר הבא שלך? לגמרי. ספרי לנו, אולי תראי לנו. אז בוודאי שאני אראה לכם. זה הבבלים, וזה הספר. הגן המופלא, ה-DNA המופלא של יהודי בבל. כן. אני עורכת בימים אלה תחקירים, לגלות מה זה הגן הזה. כי הגיע משם הון אנושי מאוד מאוד מיוחד. איכותי. מאוד איכותי ומיוחד, ואני בודקת את זה. ואם יש למישהו בקבוצה מכר שעשה דבר או שניים בנושאים כאלה ואחרים, אז אני אשמח לראיין אותו, ואשמח לבדוק את האפשרות להכניס אותו לתוך הספר הזה. בינתיים התחלתי עם כמה הייטקיסטים שם דבר בארץ ובעולם, שעשו אקזיטים מטורפים, ויהיו עוד הפתעות לגמרי. איזה יופי. יש רשימה ארוכה של פרסונות. מרגש. לגמרי. הספר הזה יכיל בעצם סיפורים גם מכאן וגם מהעולם. בהחלט. שהתבלטו, מתבלטים. בהחלט. אני הוזמנתי בעוד כ3 שבועות ללונדון, כדי לראיין אישים מאוד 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 חשובים בקהילה הבבלית בלונדון. שומרים על הקהילה מרחוק. כן, נציגות המשמרים בלונדון. אז כן, ואני אפגש עם עוד פרסונות מהעולם. בואי נחליף מילה באמת על הדור הבא, כי בעצם עסקינן בדור שצמח כאן בארץ, כהמשך לדור ההורים, אבל אנחנו יודעים למציאות של זוגות מעורבים, ילדים מעורבים. עד כמה הם בתוך המציאות הזאת של הבבלים? אני ערכתי תחקיר לא קצר, בהחלט לא קצר, של ילדים מעורבים. 98%. אני יכולה להגיד אפילו 99%. כששאלתי אותם, לאיזה חלק אתם קרובים, אז בלי להסס, אמרו לחלק החם, כי באנו מארץ חמה כנראה. לא, צריך לשמור על המקום הזה. בהחלט. זה כאילו, כל החלקים שלנו, של כולנו המעורבים, כולם מכובדים וטובים, אבל יש בחלק הזה, הבבלי, זה חלק של חיבוק, של חמלה, של טעמים, אז כשאתה שואל ישר, הם אומרים, הקובה פטטה, הקובה השוונדה האדומה, הם מחוברים החלק הקולינרי חזק מאוד אצלכם. מאוד מאוד חזק החלק הקולינרי. אבל אנחנו הולכים בכיוונים שהקהילה פרצה הרבה יותר רחוק, בעסקים, בתרבות, בשירה, במוזיקה. אתה רואה, היום אני מראיינת גם בנים של אנשי עסקים מאוד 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 גדולים בהיקף שלהם. כן. ואתה רואה שהילדים עושים נוטים לצד הכלכלי ובכלל. והם מחוברים, הם רוצים להיות חלק וגם לשמר את מחוברים, ואני כל פעם מופתעת מחדש, אני נפעמת מהאהבה שלהם לתרבות הזאת, והם חלקם הגדול בקבוצה, הם רוצים לדעת עוד, לשמוע עוד, פתאום זה בוער בהם. כן, נשמע כמו איזה מאגר עצום לפרויקט השלישי שלך, שלא דיברנו עליו, אבל זה נשאיר באמת לפגישה הבאה. נכון, יש הפתעות, ויש יש פרויקט שלישי. רציתי להודות לך, זהבה, תודה רבה. על החוץ שלך כאן בשיחה המרתקת הזאת. שלום לכם הצופים היקרים, ניפגש בפודקאסט הבא. תודה לך חיליק, ואני רוצה להודות לך, ואני שמחה שהספר הזה שאתה עורך הבא, יהיה במודל נקסה. שעוד ידובר בו. תודה רבה לך. לך ולכם.